שאתם תבינו שאתם אמורים לעשות הכל בשביל להימנע מלחוות תחושות שלא נעימות לכם, החיים יתחילו להשתנות לכם. למה? כי ברגע שתסכימו לחוש, אתם בפריצת דרך. ניקח ילד שחווה מתח בבית שלו. תחשבו שהילד הזה, כל פעם שאימא שלו הייתה מתחילה לבקר ולרדת על אבא שלו, באותו רגע הוא לא נשם טוב, הוא התכווץ. כי לא נעים לו וכואב לו. דרך אגב, אם תסתכלו היום כשאתם לא נעים לכם, אתם ישר מתכווצים. מה שהילד הזה אמור לעשות, זה הכל כדי לא להישאר עם הקיבוץ. איך הוא עושה את זה, לצורך העניין? יש ילדים שבדבר כזה בורחים לחדר ושמים מוזיקה. יש כאלה שישר יוצאים מהבית, לוקחים אופניים ומתחילים לנסוע. אני אגיד, יש ילדים שמתחלים, שמגיעים למצב שהם ממציאים לעצמם מחלות כדי להפסיק שם איזה משהו. כשהוא יגיע אליי בגיל 40, הוא יגיד לי לצורך העניין, אני רוצה להתגרש מאשתי. ואז אני אשאל אותו, כדי להבין כמובן, מה הסיבה. ואז הוא אומר, אוי, שהיא נורא ביקורתית, אני לא יכול לסבול אותה. כל פעם שאשתו מתחילה לבקר אותו, בדרך כלל זה הפרשנות שלו, כי היא יכולה להגיד לו לצורך העניין, יו, אני דואגת לך מתי אתה חוזר. הוא, כל פעם שהיא עושה את זה, הוא חווה את אותו קיבוץ שהיה לו כשהוא היה ילד, והוא לא יכול היה לשאת את זה. ואז מה הוא עושה? הוא לא יודע את מה שאני אומרת לכם, בטח לא בהתחלה, הוא מיד עודף אותה. כל פעם שהיא רק מעיזה להגיד איזה משפטון. איך הוא עודף אותה? איך שהוא שומע את הביקורת הכי הכי קטנה, הוא צורח בחזרה, כביכול שזה מנגנון שזה לא יגיע אליו, או שהוא פשוט קם והולך. זאת אומרת שמול המקומות האלה, שכל אחד מכם, אוקיי, פגש בדרך כזאת או אחרת, שהיה לכם לא נעים, פיתחתם כל מיני מנגנונים שהייתם חייבים אותם, כי לא יכולתם, ובצדק, להישאר עם הכאב הזה. את כל הדברים האלה שקורים פה בשורש, פיתחנו בשלבים מאוד מאוד מוקדמים בחיים שלנו, כי לא רצינו לחוות משהו שלא היה נעים לנו. ממה אנחנו נמנעים? מלחוש פיזית תחושות ורגשות שלא נעימות לנו. השקעתם ים של אנרגיה באופן לא מודע מלברוח מהם. כל פעולה שתפריע למה שאתם עושים באופן רגיל, היא נהדרת. כי זה שאני אגיד לכם כן, מרגע זה עד סוף הקורס ואני בקווה עד סוף החיים, אתם הולכים לאתגר את עצמכם כשקורה לכם משהו, כשמישהו מעצבן אתכם, כשאתם מתעצבנים, כשמשהו לא הולך לכם, אתם מסכימים להיות עם התחושות, לזהות אותם ולנשום. האוטומט להגיב הוא של כולנו. אני מנסה להגיד לכם שהאוטומטים האלה, זה כמו שלפעמים הייתי מדברת עם אנשים בסשן, ואני עוד לא מספיקה להגיד שתי מילים. ומיד מי שלידי מתחיל לדבר מהר, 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 מהר. הוא לא יודע שבאופן לא מודע, זה כי אפילו הוא לא רוצה לשמוע משהו שאני הולכת להגיד. לא כי אני הולכת להכאיב, או כי זה לפגוש הרבה פעמים מקומות שהם לא נעימים לנו, ואנחנו עושים הכל בשבילו לשעות שם. ולכן, עצם ההסכמה שלכם בשבילכם, כי אף אחד לא מלמד אותנו את זה. ואל תטעו, זה שאנחנו לא חשים, זה לא אומר שנעים לנו בחיים. זאת אומרת, זה כמו לחשוב שאם אני עכשיו שותה אלכוהול כדי להעביר איזה חוויה לא נעימה שיש לי, אני הרי אחר כך אני אחווה בדיוק את אותו דבר, הוא מעביר את זה לשנייה וחצי. אני אומרת, קודם כל בוא נתחיל בלהיות מודעים לסיפור או לאמונה. כי עד אז אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר.